תודה רבה, ונעבור לפרופסור חווה תידר מהמכללה האקדמית כנרת. מה מכוננת גם בהקשר הישראלי וגם בהקשר הבינלאומי. וכמה מאפיינים מנצבים אותך כאחת מחלוצות המחקר הפמיניסטי הישראלי בתקשורת. קודם כל, השילוב במחקריי של גישות מחקר פרטני עוד טרם שהיו מקובלות על הכל. וההערה של תופעות שעולות מנתונים כמותיים וזוויות פרשניות מיוחדות. אני מציינת את זה כי תפיסתי, כמו שכבר נאמר קודם, הקשר בין פמיניזם למחקר איכותני הוא לא מקרי. דבר שני, ניתן לייחס לך תרומה משמעותית גם לטיפוח דור חדש של חוקרים וחוקרות, מה שדני כינה כאסכולה, שמעצימים את השדה עוד יותר בתרומות משלהם, שחלק לא מבוטל מהם נמצאים גם איתנו היום, ולהערכתי שוב, זה גם כן הגישה המעצימה הפמיניסטית שטבועה בך. למי שלא יודע, דפנה ואני עברנו כברת דרך משמעותית בהתפתחות המקצועית של שתינו. סליחה, לא ידעתי, לא הייתי בכיתה. בעוד שדפנה הגיעה מתפיסות פמיניסטיות אל המחקר, אני עברתי דרך בדיוק הפוכה. דרך ממצאי המחקר שהפתיע אותי, אני הפכתי לפמיניסטית. בסוף שנות ה-80 ערכתי מחקר כמותי מקיף ראשון בישראל על ייצוג נשים בשידורי הטלוויזיה בישראל, וממצאיו שהצביעו על הדרה מהמסך, על קיבוע של נשים בהקשרים של נושאים ותפקידים נשיים, הדרתן מעמדות של מומחיות, הבלטת גילן הצעיר ועוד. כל הממצאים האלה הפתיעו אותי ועלמו בי. ולאחר שחלקתי את רשמיים דפנה, חברנו יחד לסדרה של מחקרים ששילבו בין המחקר הכמותי והאיכותי. אלה כללו ייצוגיות ודימויי נשים בתשדירי בחירות בטלוויזיה בשתי תקופות שונות, דימויי נשים בסיקור החדשותי של האינטיפאדה הראשונה בכמה מדינות, היעלמותם של נשים בתקשורת האלקטרונית במלחמת המפרץ ועוד. בכל אחד מהמחקרים האלה הערכתי את היכולת שלך דפנה להעמיק, למצות ולשאוב מקסימום מהנתונים תוך כדי עיגונם במסגרות תיאורטיות של תקשורת ופמיניזם, ולחפש תמיד זוויות חדשות ומעניינות שטרם נחקרו ושהפכו בהמשך לאבני דרך פרשניות ולתרומות ייחודיות בתחום, עוד מאפיין של מחקר פמיניסטי. פרשנויות ומסגורים שואלו בהם הוכחו מאוחר יותר כתבניות חוזרות על עצמן שקיבלו משנה תוקף במחקרים נוספים שערך בהמשך. לדוגמה, ממצא שעלה לראשונה במחקרנו על תעמולת הבחירות וחזר גם במחקר על האינטיפאדה הראשונה, מסגור נשים כאימהות, שהאימהות נותנת להן לגיטימציה להשמיע קולן בנושאים כמו ענייני כלכלה, ביטחון ופוליטיקה, בהם הן מודרות מהמרחב הציבורי. המסגור הזה חזר וקיבל תוקף במחקרים מאוחרים יותר שערך, והגיע למיצוי מלא אולי במחקר המשותף שלך עם ענבל ברזל על ארבע אימהות. אותו דבר באשר לשיטות חקירה כמו רעיונות עם יוצרי תוכניות ומקבלי החלטות שיזמנו במחקר על הדרת נשים מהמסך במלחמת המפרץ הראשונה, ואת פיתחת והעצמת מאוחר יותר במחקריך שהבולט בהם מתועד בספריך המבוסס על הרעיונות עם יוצרי תוכניות לילדים. מתוך תפיסה משותפת הרואה בתקשורת סוכנת סוציאליזציה מרכזית, מתוך פרספקטיבה המייחסת למציאות הסימבולית השפעה על הבניית מציאות ריאלית, חשוב לי להזכיר את המחקרים האלה שהגבירו את מודעות הציבור, תרמו לקידום מעמדן של נשים כמגישות בטלוויזיה הישראלית, כמו גם לאפליה מתקנת, אף כי רחוקה ממספקת, במציאות הפוליטית הריאלית. דווקא בימים אלה, בהקשר של ניסיונות חדשים, להכחדה סימבולית של נשים מהמרחב הציבורי,
כמו הניסיון האחרון לאסור על שירת חיילות, שלא יכולתי שלא להצטרף למחאת השירה השקטה שהייתה ברחבת המוזיאון לפני כמה ימים. דווקא בזמנים האלה ניתן להתבונן בפרספקטיבה מושכלת עוד יותר בתרומת המחקרים שלך. וכאן יש פן נוסף הראוי לציון מיוחד, הוא גישתך כחוקרת בעלת מעורבות חברתית, הרואה במחקריך מנוף לפעולה במציאות הריאלית, ומנסה לדחוף ליישום ההשלכות של ממצאים עם המחקרים, גישה שאף היא מוגנת כמובן בתפיסות פמיניסטיות. כך בהקשר לממצאי המחקרים על ייצוגי נשים על מסכי הטלוויזיה, ובהקשר לתוכניות טלוויזיה לילדים, ולרעיון האמנה שיזמת, לה התחייבו הגופים המשדרים ומפיקים תוכניות לילדים. וכאן אני מגיעה לאחת מתרומותייך הייחודיות ואולי החשובה מכולם, הדגשה עקבית של ההיבט המגדרי בחקר ילדים ותקשורת. כבר אמרה קודמתי בהקשר לפרס, הצביע על העניין הזה, וההתייחסות שלך שעוברת כחוט השני בווריאציות שונות בכל מחקריי, החל מהערה של אופציות ובחירות של מודלים להזדהות במחקרי התקבלות, כמו המחקר המיוחד שערכת על Spice Girls, או התייחסות להבדלי מגדר במחקרים שערכנו יחד, כמו תפיסות של ילדים, מה זו טלוויזיה, ומחקרים שערכת על נוהגי צריכת תקשורת בקרב ילדים ובני נוער ושימושים במדיה חדשים, כמו הטלפון הסלולרי והאינטרנט. אני רוצה לסטות לשנייה ולציין במיוחד את מחקריך בהקשר לסדרת הטלוויזיה WWF, שבנוסף לעיסוקו באיתור ההבדלים בהתייחסות של בנים ובנות לתוכנית מבחינת תדירות צפייה, התייחסות ביקורתית אליה ויותה מקור ללימוד וחיקוי של טכניקות היאבקות וחיזוק הזהות המגדרית, מחקר זה הצטיין גם במגוון של שיטות חקירה ופרץ דרך בתחום של חקר השפעת האלימות בטלוויזיה לילדים. כידוע לכל חוקרת תקשורת, אין ספור מחקרים נעשו על השפעת אלימות בטלוויזיה, והוויכוח עדיין נמשך. האם האלימות חוברתה והוטמעה בקרב הילדים ללא הטלוויזיה, או שניתן לאשש את השערת השפעת האלימות על ילדים בעקבות צפייה בטלוויזיה על ידי ממצאים אמפיריים. המחקר שלך הראה מעבר לכל ספק כי אלימות בטלוויזיה יכולה להשפיע על כלל הילדים, ולא רק על אלה שהיו אלימים מלכתחילה. ובימים אלה, כשאני ממשיכה במחקר כמותי העוסק באלימות בתוכניות המשודרות לילדים בטלוויזיה, אני נפגשת שוב וקוראת שנית את מחקריי, ואין לי ספק כי מחקרים מקיפים מסוג WWF ודומיו הם אבני דרך חשובות המהוות תשתית מידע למקבלי החלטות כדי לבסס מדיניות שידורים מושכלת המונעת פגיעה בילדים צעירים בעקבות טקסטים טלוויזיוניים שאינם מתאימים לגילם. תרומתך בהגשה עקבית של ההיבט המגדרי בחקר ילדים ותקשורת ניכרת גם בספרייך, שבהם את מייחדת פרקים וחלקי פרקים לדיון בהבדלים מגדריים בתפיסות, עמדות והתייחסויות לנושאים ולסוגיות שונות. חלק נכבד מהספרים הפכו אבני יסוד עבור סטודנטים לתקשורת, פרחי הוראה, מורים לתקשורת והורים ומתעניינים. חבירתך לתפיסה של בקינגהאם ואחרים, התומכים במתן כבוד לקולם של ילדים, אף היא תפיסה מעצימה שנטועה בתפיסות פמיניסטיות ושמעודדת ילדים להיות קהל פעיל ויוצר. בהקשר הזה אני רוצה לציין את זכות הראשונים שלך והנחת היסודות בארץ לכל התחום של חינוך לצפייה וצריכה ביקורתית של תקשורת. מתוך מניעים של מודעות פנימית עמוקה, וגם לציין את תרומתך המרכזית בכתיבת חומרים ותפקידך כיושבת ראש ראשונה של ועדת המקצוע הראשונה של יד משרד החינוך, בה זכיתי לשמש כחברה ולאחר מכן גם כיורי. ולמי שלא יודע, זו ועדה מורכבת מחוקרים באקדמיה, מורים ומפקחים, מעצבת את עקרונות ההוראה, דגשי ההוראה, הקוריקולום המרכזי בתחום ורמת ההישגים שאליהם אמורים להגיע התלמידים, החל מגיל הגן עד דרך בית הספר היסודי, חטיבת הביניים והתיכון, ואפילו אחראית לעיצוב תוכניות הלימוד עבור המכללות להכשרת מורים. וזו גם החומרים שדפנה כתבה,
וגם המעורבות האדירה שלה בוועדה כיושבת ראש, הם תרומה משמעותית ביותר לכל המשך החינוך לצפייה וצריכה תקשורת בארץ. כתב העת הנפלא שיסדתי, Children and Media, זכה למעמד נכבד מיותר ומהווה אחת מגולות הכותרת בעבודתך, ואף הוא אינו פוסח על המסגור המגדרי כאחד ההיבטים העוברים בו כחוט השני בחלק נכבד מהמאמרים שמתפרסמים בו. מן הראוי לציין שכפועל יוצא מפעילותך המחקרית הענפה בתחום וטיפוח דור חוקרים נוסף, יש לך תרומה לא מבוטלת גם ביצירת קשר וחיבור מוקדם של קהילת החוקרים הישראלית למחקרים בינלאומיים מגוונים בתחום של תקשורת ומגדר, החל מחקר מעמדן של נשים בחדשות ודרך מחקרים שהתמקדו בצריכת תקשורת על ידי ילדים ובני נוער ובשימושים שעושים ילדים במדיה החדשים. דפנה, זכית לגדול בעידן שמאופיין בהתפתחות מואצת של טכנולוגיות תקשורת חדשות, בד בבד עם מודעות פמיניסטית גלובלית הולכת וגוברת, ובתהליך מופלא של הסתגלות לסביבת התקשורת המשתנה על כל גווניה, השכלת להטמיע פרספקטיבה פמיניסטית עם התייחסות ביקורתית רחבה לכל מחקרי התקשורת בארץ ובעולם. וכאות הוקרה, אני רוצה להגיש לך ענפי דפנה.